השנה חג נוסף מתווסף לו לחודש תשרי, חג העלייה לישראל. The world's definitely changed, and you know, we've all got Israel in our blood, and we've all got the idea of Aliyah ingrained in us, and we're thinking, yes, definitely, we want to make Aliyah more. זו הייתה שנת עלייה ברוכה. לפי נתוני משרד העלייה והקליטה והסוכנות היהודית, בשנה העברית החולפת עלו ארצה כ-31,000 יהודים שהגיעו מיותר מ-100 מדינות. שיאניות העלייה הן רוסיה, ארצות הברית, קנדה, צרפת, אוקראינה, בלרוס ובריטניה. הזינוק היחסי המשמעותי ביותר בפתיחת תיקי העלייה במדינות המערב. Something in the UK just feels uncomfortable. We Jews are being targeted for things that are happening in a country that we love that's not our fault. And to be honest with you, that's driving a lot of people wanting to leave the UK to go back to Israel, feeling that they're more supported there than they are here. בגלל האנטיסמיטיזם, כל זה, it makes you think that maybe you should like leave because you're not safe anymore. If the antisemitism is part of the political part of the society also, it's a bit scary. But at the same time, you know, I have like my roots in France too, so it's not an easy decision. I have also my family in France, so it's yeah, you have to think really deeply. זו לא רק המציאות המורכבת בארצות המוצא של העולים, אלא גם מדינת ישראל שמושכת אותם דווקא עכשיו. זה לא יהודים שבורחים מפוגרומים, ואומנם אנחנו שומעים באמת על עלייה באחוזים גבוהים מאוד של אירועים אנטישמיים, אבל זה ממש לא הסיפור כאן. אנחנו רואים ביטויים עוצמתיים וממש מעוררי השראה של הזדהות, של חיבור לישראל. יש עליות שזאת החלטה שנובעת מפחד, ויש עליות שנובעות דווקא מציונות. אנחנו מאוד מרגישים שישראל כאן היא המולדת שלנו עבור הצרפתים, מעבר לרק פשוט מדינה, היא באמת המולדת שלנו. המציאות המשתנה הולידה יוזמות חדשות. כמו למשל יריד מדקס שהתקיים בלונדון ביוזמת ארגון נפש בנפש, משרד העלייה והקליטה ומשרד הבריאות, יחד עם לא מעט גופים נוספים, עודד רופאים ורופאות צעירים ויהודים להגיע הביתה ולהשתקע בישראל. I came here today because I am very interested in the concept of working in Israel. I wear my kippah at work, I have no trouble with that, and I get into no trouble because of it. But I then put a cap on in the street. So it's about being in the general public that is more anxiety provoking since the 7th of October. אנחנו חתמנו על מיזם משותף עם משרד הבריאות ומשרד העלייה והקליטה, כדי להביא כמה שיותר רופאים מרחבי העולם. לשנה הבאה בירושלים הבנויה, התפילה שאומרים כולנו בחג אחר, רוקמת אור וגידים אל מול עינינו כבר עכשיו בחגי תשרי.